היום אנחנו מכינים בצק פריך. המון אנשים שואלים אותי איך מכינים בצק פריך כמו שצריך, והיום אני אגלה לכם את כל הסודות והטיפים להכין את הבצק בצורה הכי הכי פשוטה, קלה, ושבאמת התוצאה תהיה מושלמת. טוב, אז בצק פריך מורכב בעצם מכמה צרכים מאוד מאוד בסיסיים. יש לי פה קמח, 300 גרם, שאני מכניסה לתוך מעבד מזון עם להגדלה. אבקת סוכר, חשוב להשתמש באבקת סוכר ולא בסוכר רגיל, בגלל שהיא הרבה הרבה יותר עדינה וגורמת לבצק להיות במרקם הרבה הרבה יותר טוב ופריך ונמס בפה. אז אני מאוד ממליצה להשתמש באבקת סוכר ולא בסוכר רגיל. יש לי פה חמאה קרה מאוד שהרגע הוצאתי מהמקרר, חתוכה לקוביות, שאני גם מוסיפה פנימה. קורת מלח ומחית וניל שאני פשוט מוסיפה פנימה. אני אוהבת להשתמש במחית וניל כי היא בעצם הרבה הרבה יותר מרוכזת ושמיכה והטעם שלה הרבה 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 יותר עמוק, אבל אם יש לכם תמצית זה בהחלט עובד גם עם תמצית. אז כל המצרכים שלי כבר בתוך המעבד מזון וזה השלב להפעיל אותו ולערבל את הכל ביחד עד שאני מקבלת תערובת פירורית ממש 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 עדינה במרקם שקצת מזכיר חול. אני רוצה שתראו את המרקם החולי העדין של הבצק לפני שאני מוסיפה פנימה את הביצה. ככה זה צריך להיות, נראה מאוד לא אחיד וזה בסדר. אז אחרי שהבצק הגיע למרקם הזה של הפירורים, של הקצת שמזכיר חול, אני מוסיפה פנימה ביצה אחת שלמה וממשיכה לערבל את הבצק במעבד מזון עד שהוא מגיע למרקם שהוא עדיין לא אחיד לגמרי, אבל מתחילים להיווצר גושים די גדולים של בצק. אנחנו תכף נראה. עשוי כרגע ממש גושים די ספורדיים של בצק ועוד לא אחיד. את האיחוד הסופי אני עושה בידיים. אני מעבירה את הגושים האלה למשטח עבודה. כרגע הוא ממש דביק, הוא ממש לא נוח לרידוד ואין שום סיכוי לרדל אותו עכשיו מבלי שאני אקרר אותו קודם. אני מאחדת אותו בידיים לכדור אחיד. הטיפ הכי חשוב שיש לי על בצק פריך זה לקרר אותו בצורה של דיסקית. בעצם אם אנחנו נקרר את הבצק ככה, יהיה ממש קשה להגיע אחר כך לצורה שטוחה. וברגע שאני נותנת לו כן את המצב הזה של להיות פיטה, הרבה הרבה יותר קל לי לעבוד איתו אחר כך, כי גם הוא מתקרר יותר מהר וגם בצורה יותר אחידה ואין מצב של שבירה. אז אני פשוט פורסת ניילון נצמד על המשטח העבודה. מעליו אני מניחה את הגוש של הבצק, וממש בידיים אני משטחת אותו לצורה של פיתה, וסוגרת. כל הבצק החמוד והיפה הזה עובר עכשיו לקירור של לפחות, לפחות, לפחות שעה במקרר. אי אפשר פחות מזה, אי אפשר מקפיא, ממש עדיף שלא מקפיא. אפשר להקפיא את זה רק אם אתם מתכוונים להשתמש בזה עוד חודש, אבל אנחנו רוצים להכין את הטארט היום. אז הדבר הזה עובר לקירור של משהו כמו שעה במקרר, ואז אנחנו נרדל אותו ונכין את הטארט. הבצק שלי כבר התקרר קצת יותר משעה, ואפשר לראות שהוא נהיה יחסית נוקשה, ובסדר זה בדיוק מרקם שאני רוצה להגיע אליו. ואני אתחיל לרדל אותו עכשיו ולהניח בתוך תבנית. הדבר הכי חשוב ברידוד של בצק פריך זה לעבוד על משטח מאוד מקומח. זאת אומרת, עדיף יותר מדי קמח מאשר מעט מדי קמח. אז אני מקמחת בנדיבות כפי שאפשר לראות, ואני אתחיל בחצי מהבצק הזה. מקמחת גם את החלק העליון, ומתחילה לרדד. מה שחשוב להקפיד עליו בעבודה עם בצק פריך זה כל הזמן להזיז את הבצק. לא לתת לו להישאר באותה נקודה, כי בעצם אני רוצה שהוא יהיה משוחרר כל הזמן מהמשטח. אז אני מזיזה, אני הופכת אם יש צורך.
אני מרדדת אותו די דק. אם מכינים עוגיות, זה לא חייב להיות ממש דק. אפשר לתת להם קצת יותר נפח. אבל בטרטים אני מודה שאני ממש אוהבת בצקים דקים. למרות שזה עניין של טעם והעדפה. וזה מה שאני אוהבת. אז אני מרדדת לאופי של משהו כמו 3-4 מילימטרים. מה שחשוב זה מדי פעם גם להעביר את היד בצורה הזאת ולהרגיש איפה הבצק עדיין טיפה עבה מדי. ואז פשוט לרדד באותה נקודה. לא משהו זה. הבצק שלי מרודד מספיק. ויצאים לי כבר גם לתבנית. ועכשיו מה שאני עושה, אני מעבירה אותו לתבנית. חשוב לעבוד יחסית מהר בשלב הזה, לגלגל אותו על המערוך, ואז להניח בעדינות, בלי לגעת ממש בתבנית, אלא מלמעלה, ואז פשוט לסדר אותו. עכשיו את הסידור, שוב, חשוב לעשות מהר, וזה בסדר אם יש גם קצת חורים, כי תמיד אפשר טיפה להשלים. נסדר בצורה הזאת. יוצרת לאים איפה שצריך. ומה שחשוב להקפיד עליו בשלב הזה, ובכלל ביצירה של טארטים, זה ממש לוודא שהדופן של הבצק מאונחת לחלוטין, ויוצרת זווית של 90 מעלות עם הבסיס. זה מבטיח שהשוליים לא יצנחו במהלך האפייה. אז אני מהדקת את הבצק כמו שצריך, לבסיס ולדופן. מוודא את הזווית הישרה הזאת. אם יש טיפה חורים, אז אפשר פשוט לקחת חתיכת בצק ולהשלים עם היד. ובעזרת סכין אני נפטרת מהשאריות בצורה הזאת. אפשר לראות שהבצק טיפה חם מדי, כי קצת חם פה, אבל זה עובד, אנחנו תכף נחזיר אותו במקירור. אני אחרי החיתוך עוברת שוב על השוליים, כדי לוודא שהכל דבוק כמו שצריך, ושאין לי בועות אוויר, שגם יכולות לפגוע בתפיחה ובהתייצבות של הבצק. והדבר האחרון שאני עושה, אני מחוררת את הבסיס במזלג ועוד שנייה הולכת להעיף את החתול שעלה מאחורה על השי. אני מחוררת בצורה הזאת והדבר הזה הולך עכשיו למקפיא למשהו כמו חצי שעה, שעה עד האפייה. אז הקלטית שלנו בעצם עברה עכשיו להקפאה, הייתה משהו כמו חצי שעה במקפיא ואני מכניסה אותה עכשיו לאפייה עיוורת. אפייה עיוורת היא בעצם אפייה שמיועדת לאפייה של קלטית בלבד, בלי שיש בה מילוי, אז אנחנו עובדים עליה שיש בפני מילוי, על ידי שימוש בקטניות יבשות, שניתנות גם לשימוש חוזר. מה שאני עושה, אני מקווישת שטוב טוב נייר אפייה, ושיהיה נוח להניח אותו לתוך הקלטית. בצורה הזאת, ממש ככה משיבה אותו כמו שצריך וממלא בתכניות, בצורה הזאת, ממש כמעט עד למעלה, שקופו אותי בעתום מדי. ואני מכניסה את הקלטית בצורה הזאת לתנור, התנור שלי מחומם מראש ל-170 מעלות, במצב טורבו, למשהו כמו 10-15 דקות. ואז, אחרי האפייה הראשונית הזאת, אני מסירה את המשקולות ואת הנייר, וממשיכה עוד אפייה עד הזווה המוחלטת. והאתר שלנו סיים את האפייה הראשונית עם ה... וזה בדיוק השלב להוציא את הלבית.
בזהירות, לראות שאין איזו תפוסה. אפשר לראות שהוא עדיין מאוד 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 בהיר וממש לא מספיק אפוי, ולכן עכשיו זה בדיוק השלב שהוא חוזר להמשך אפייה. עוד איזה 10 דקות עד שהוא מזהיר לחלוטין. אוקיי, אז הטארט שלי אפוי לגמרי, אפשר לראות שהקטית זהובה ויפה, צורה אחידה. יש לי פה מלית של קרם לימון, שאני פשוט יוצקת.